שלום לכם. בכל התקופה שלפני ראש השנה ועד יום הכיפורים אנחנו מבקשים סליחה זה מזה, כי חכמנו אמרו שעבירות שבין אדם לחברו אין יום הכיפורים מכפר עד שירצה את חברו. יום הכיפורים מכפר רק על עבירות שבין אדם למקום, כלומר בינינו לבין הבורא. לכן על עבירות שבינינו לבין הבורא אנחנו אומרים סליחות בבית הכנסת. ומה בין סליחה לבין מחילה? אופנות דיבור. בתקופת התנ"ך אמרו סלחתי, בתקופת המשנה אמרו מחלתי. לידיעת חובבי הכדורסל, צעדים זה מהתנ"ך, ואילו במשנה העדיפו לומר פסיעות. בתקופת התנ"ך אמרו שהאיש הרס את הקיר, בתקופת המשנה התחלפה אופנת הדיבור והתחילו לומר שהאיש סתר את הכותל. במקום הרס אמרו סתר, במקום קיר אמרו כותל. והיום רק בבית המשפט אנחנו מנסים לסתור, כלומר להרוס, את ההוכחות של הצד השני. בתקופת התנ"ך אמרו על פי רוב אוניות, על אותו כלי. בתקופת המשנה בדרך כלל אמרו ספינות. אנחנו מדברים כיום בעיקר עברית של ימי התנ"ך, לכן אנחנו אומרים שמש וירח, אבל בימי המשנה קראו להם חמה ולבנה. היום איש לא יגיד שטייסי החלל טסו אל הלבנה, היום נגיד אך ורק שהם טסו אל הירח. אז מתי נגיד לבנה? במונחים שקלטנו מלשון חז"ל מימי המשנה, קידוש לבנה, ברכת הלבנה. אמנם נכון, יש חמה ויש לבנה בתנ"ך, אבל זה נדיר. רק בימי המשנה המילים חמה ולבנה היו המילים השגורות במקום שמש וירח של תקופת התנ"ך. בט"ו בשבט אנחנו הולכים לנטוע עצים. אז מדוע קוראים לט"ו בשבט ראש השנה לאילנות ולא ראש השנה לעצים? כי אנחנו מדברים עברית של תנ"ך, לכן אנחנו אומרים עץ. בתקופת התנ"ך הכל נקרא עץ, גם הדבר שצומח נקרא עץ וגם החומר שעושים ממנו רהיטים. אבל בתקופת המשנה אמרו לא, הדבר שצומח נתחיל לקרוא לו אילן, מעכשיו עץ יהיה אך ורק החומר. ובכן המונח ראש השנה לאילן נולד בימי המשנה, שאז אמרו אילן, ואנחנו ממשיכים לומר מונח זה כמו בימי המשנה. אבל הפעולות שעושים באותו יום זה נטיעת עצים, בוודאי עצים, כי אנחנו מדברים כמו בימי התנ"ך. נחזור אל ראש השנה יום הדין. אם בתקופת התנ"ך אמרו סליחה ובתקופת המשנה במקום זה אמרו מחילה, מדוע בתפילות אנחנו מבקשים סליחה ומחילה? הרי זה אותו דבר. ובכן אנחנו רוצים לסתום כל פרצה, לבקש כפרה בכל דרג, אז מבקשים בכל לשון של בקשה. ומהו הביטוי שאומרים קריינים אחרי טעות עמכם הסליחה? זה ביטוי שהופנה במקור אל הקדוש ברוך הוא. מאין זה בא? זה קל, כי זה מזמור קוף למד, קל, מזמור קוף למד בתהילים. ושם אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא שהוא אדונה של הסליחה, כי עמך הסליחה. מה הכוונה? הסליחה איננה בסמכותו של אדם, לא ראש העיר ולא רב העיר. הסליחה שרויה באוצרו של הבורא, בסמכותו הבלעדית, איתו הסליחה. ירצה, ייתן לנו סליחה, לא ירצה, לא יסלח, כי עמך הסליחה. נאחל לכולנו שיסלח וימחל ושתהיה לנו שנה טובה.